אז היום הבאת לנו אבק כוכבים מהוליווד, שאת זה אני אוהב. אבק כוכבים, ואם כבר אבק כוכבים, אנחנו מתחילים בנדלן של הדיבה, אנחנו מדברים על ג'ניפר לופז ובן אפלק, אז אחרי חרושת השמועות על מה קורה עם הזוג הזה והסימנים לפרידה, החליטו למכור את הנכס שלהם בסכום האסטרונומי של 68 מיליון דולרים, אבל שים לב שאת הנכס הזה הם קנו לפני פחות משנה, תראה את האקזיט, רק ב-60 מיליון דולר משקף רווח משמעותי. יש קונה לכזה נכס ב-68 מיליון דולר? כן, ויש קונה, שים לב, הנכס המדובר הוא עם לא פחות מ-12 חדרי שינה, אבל 24 אמבטיות, אבל אתה לא עומד להאמין לנתון הביזרי הבא. לאורחים יש פנטאוס בגודל 464 מטרים רבועים, לא פחות, לאורחים, זה החדר אורחים. הם מצוידים בווייז לדעת איך לעבור מהשירותים חזרה לחדר שלהם? אז אם כבר ווייז לאורחים, אז למה לא גם לשומרים? השומרים זה בית עם שלושה חדרי שינה, מאובזר ומרווח, אולמות ספורט בבית, שלל פינוקים, ומה לא. אז אם אנחנו מדברים על זאת שהרוויחה במחירה של הבית, בואו נלך רגע על זה שדווקא הפסיד. כן. קניה ווסט, אנחנו מכירים הראפר, את הראפר, השנוי במחלוקת. הראפר השנוי מאוד במחלוקת, אז דיברנו פה גם על מאורת האטלף, היא נמכרה בעשרות מיליוני דולרים הפסד. שים לב, הראפר השנוי במחלוקת החליט להרוס את האחוזה שאותה הוא רכש ב-57 מיליון דולרים, אז הוא אמר שהוא רוצה להפוך את זה לאיזשהו בונקר, היה לו חזון שלא הוא קרא מאורת האטלף, וזה יהיה חסין מפצצות. זה קרה לפני שנתיים, מאז הוא רק הרס את הבית שהוא קנה, הוריד את החלונות האיקונים שיתרו את סביבת הבית. משעמם להם, משעמם להם לחברים אז האלה. אז כנפי האטלף נשברו, והבית נמכר ב-21 מיליון דולר, מה שמשקף הפסד מאוד מאוד דרמטי. נזכן. רק שליש ממחיר הרכישה בשלוש שנים, לא נעים, אבל זה המקרה הזה. אנחנו נמשיך עם אבק כוכבים. אז המלון, המלון היוקרתי של הסלבס. נכון, המלון. אז אם ג'ניפר לופז, בן אפלק או קניה ווסט יחפשו איפה לגור, אז המלון היוקרתי, המגירי, פותח את שעריו למגורי קבע. אז המלון שמשך אליו במשך שנים את כל הסלבס מקצה לקצה, ראינו שם את כל השמות הגדולים, מאיוונקה טראמפ, מיילי סיירוס, אפילו קניה ווסט התארח בו בעצמו. אז אם חפצה נפשך, דני, בבית חדש, שים לב, המגרשים שם, 12 מגרשים בסך הכל, יתחילו במחיר של 5 מיליון דולרים למגרש. איפה זה? זה נמצא במדבר יוטה בארצות. מדבר, אתה שולח אותי למדבר עכשיו. מאוד יוקרתי, עד 12. אבל מדבר, מה אני אעשה במדבר עכשיו? דולרים, אני רוצה לגור במדבר. אבל תוכל להשתמש בכל הפסיליטיז של המלון, דני, המון פסיליטיז, עם מה שטוב לאיוונקה טראמפ. יש לי את בראשית, מה אני צריך את זה? אז אנחנו בבראשית בסוף שבוע הקרוב, ונבחן את התוצאה. תודה רבה, דני. תודה רבה, שלך לילה נעים, שקט. גם בשבוע הבא, פרק חדשות הנדל"ן, תודה. ביי.